יותר בקלות, כמו שנראה להלן. עכשיו אנחנו מגיעים בנוגע לבית המקדש. כשרואים את ירושלים, אומר ציון הייתה מדבר ירושלים שם מה? ציון הייתה מדבר שם מה? זה הפסוק שהשולחן ערוך מביא לנו וקורא. כשרואים את בית המקדש בחורבנו, אומרים בית קודשנו ותפארתנו אשר הללוך אבותינו היה לשריפת אש וכל מחמדנו היה לחורבה וצריך לקרוע. אז כשמגיעים לבית המקדש צריך לקרוע. בית המקדש, המיקום שלו הוא לא ידוע לנו בצורה ברורה. זה ברור שזה בתוך המתחם של אחר הכותל המערבי. כותל המערבי הוא נחשב לחומת הר הבית. לא כמו דעת הרדב"ז שחשב שהכותל המערבי זה חומת העזרה. ולכן היו כאלה שהיו מחמירים לא להתקרב לכותל המערבי, אלא תופסים מרחק של 11 אמה מהכותל, כמו שזה כאילו כותל העזרה, וצריך להתרחק מזה, עוד אסור להיכנס, אנחנו היום תמימת, ולא להיכנס למקום הזה. אבל אנחנו היום יודעים באופן ברור בהחלט שהכותל זה נחשב לכותל הר הבית ולא כותל העזרה. ולמרות שהחזון איש החמיר ולא התקרב לכותל 11 אמה, הוא לא הייתה דעתו שזה באמת כותל העזרה, אלא גם הוא סבר שזה נקרא כותל הר הבית. לכן מותר להתקרב לכותל כמה שרוצים. יש כאלה שרצו לומר שאסור להכניס ידיים בתוך האבנים שבחור, תוך החורים של הכותל, וגם זה קשה מאוד לומר, זה הדבר מותר. עכשיו, אז המיקום של הכותל הוא ברור לנו שלא כדעת הרדב"ז. ונוגע למיקום של של בית המקדש, היכן הוא, יש לנו בזה מחלוקת מאוד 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 גדולה. והרדב"ז בתשובה, הוא אומר שהמקום של הר הבית, של בית המקדש, של קודשי הקודשים, זה מה שנקרא הזכרה האבן, של אבן השתייה שנמצאת בתוך כיפת הזהב, במרומי הר הבית, שם היה בית קודשי הקודשים. מכאן אלה שנקראים נאמני הר הבית, והם דוגלים לעלות להר הבית, חושבים שככה יבוא משיח, כמה שיותר מתפללים יותר קרוב לאיפה שהיה המקדש בעבר, ככה יותר אולי התפילות יתקבלו ברצון, ומעורב בזה קצת לאומניות מסוימת, על זה הם סומכים. סופרים לך משם עד המדרגות שלפני מה שעולים לכיפת הזהב, ואומרים לך, עד שמה מותר להתקרב לאחר טבילה וטהרה. למה צריך טבילה וטהרה? הרי אנחנו תמימת ולא מועיל רק אפר פרה אדומה, כמו שכתוב בתורה בפרשת בחוקותיי, אלא יש לנו דין שמת עצמו ואפילו וגם תמימת מותרים להיכנס עד מחנה לוויה. כמו שכתוב בפרשת בשלח, ויקח משה את עצמו תוסף עמו, עמו במחנה לוויה. זאת אומרת, עד מחנה לוויה מת ועצמות ותממת מותרים לכנס. אבל זב, ומי שיצא תומה מגופו, אסורים לכנס. ועל זה מועיל טבילה. לכן הם אומרים שצריך טבילה, וכמובן עם כל דיני חציצה שיכולים להיות, כל דיני חציצה שהם, ובצורה כזאת היא לכנס להר הבית. אבל יש כאן טעות אחת גדולה מאוד, שזה לא ייתכן, כמו שנראה מאוד, שכמו שהרדב"ז טעה בנוגע לחומת הכותל, לחשוב שזה חומת העזרה ולא חומת הר הבית, אומר אותו דבר, יש כאן טעות כנראה בנוגע למיקום הזה שנקרא קודשי הקודשים. קודם כל צריך לדעת היסטוריה, שאת המקום הזה שנקרא כיפת הזהב, זה המקום הזה יסדו אותו נוצרים. וזה היה בעבר מנזר, ואחרי הכיבוש הערבי זה הפך להיות דבר נוטרלי, וגם אפילו לא מסגד. המסגד שלהם זה בכיפת הכסף. אבל כיפת הזהב נשאר כמו שהוא. זאת אומרת שזה הנוצרים באו ויעדו את המקום הזה, והמצאו שזה אבן השתייה. אבל הדבר הזה הוא לא יכול להיות ולא נכון. למה? אנחנו כיום יודעים בצורה ברורה שיש הרבה הרבה שכבות של עפר שהתמלאו במשך 1950 שנה כמעט, על אחד על גבי השני, עד שהגיעו לגובה שהר הבית היום נמצא. וגם לפני ששת הימים, הכותל המערבי הגבוה מאוד, המיקום של הרצפה הייתה גבוהה בשליש העליון של הכותל.
וכיום גם כן הר הבית הוא מאוד גבוה, ולכן הערבים לצערנו מצליחים לזרוק אבנים על הכותל בהינף יד. זה די נמוך אצלהם הקיר הזה, נמצאים, הרצפה אצלהם נמצאת קרוב מאוד לגובה של הקיר של הכותל. למעשה היום חפרנו וחפרנו, ויש היום את השערים ממש של המקדש למטה. ארבעה שערים היה לכותל המערבי, ארבעה שערים יש למקדש, ויש אותם. גם כן המידות שלהם בצורה מדויקת ביותר מכל המידה של הכותל, הכל מדויק לפי מה שכתוב במשניות. יש לנו דבר מעניין בכותל, שיש שם השער החמישי שלא יודעים מה הוא. יבוא משיח ויגיד לנו איך נוצר עוד שער, אנחנו לא יודעים מה קרה פה. אבל בהחלט שהכותל קיים, ויחד הוא קיים עם שערים. אז אם כן, השערים נמצאים למטה מאוד, בעומק של עשרות מטרים. איך תבוא ותאמר שאבן השתייה היא נמצאת למעלה במרומי הר הבית גבוה ביותר? איך ייתכן לבוא ולומר דבר כזה? זה דבר שהוא ממש מופרך, שאבן השתייה בגובה כזה גדול. ועוד, כל אבן האבן הזאת שנקראת אבן השתייה שמוגדרת שם, היא גדולה מאוד, יותר מכל גודל של קודשי הקודשים. אז מה שייך לבוא ולומר שזה אבן השתייה שהייתה בקודשי הקודשים, שהיה עליה היה מונח הארון? זה דברים שהם, כמו שאומרים, השערות לא נכונות ומצוצים מהאצבע. לבוא ולהסתמך על זה להלכה למעשה, ולבוא ולומר שמותר להיכנס להר הבית על פי המידות משם והלאה, אם זה קודשי הקודשים, זה דבר שהוא חסרון מאוד גדול, וכל אחד שנכנס שם בתומעה חייב קרת. לכן זה הדבר צריך מאוד מאוד להקפיד בו ולהיזהר בו. בתוך הרבנים שמתירים לעלות להר הבית יש ביניהם גם מחלוקת. המתיר הראשון היה הרב גורן, ואחר כיבוש ששת הימים הוא יצא נגד כל הרבנים כולם, ואפילו נגד הרב קוק הראשון שאסר את העלייה לכותל, ואומר שמותר לעלות לכותל במקומות מסוימים. לדבריו מותר היה להיכנס לאזור של אבן השתייה, ושם הוא נכנס יחד עם חמיב והבן שלו, אבל לאחר מכן הוא מדד את ההר וראה והגביל את ההר למקומות מסוימים דווקא, מקומות מצומצמים ביותר שמותר לעלות אליהם. לפי דעתו של הרב גורן, אבן השתייה זה לא המקום של קודשי הקודשים, אלא מקום של מערבית צפונית משם. המקום שהוא יתיר לעלות היה מצומצם וקטן מאוד. היום כל אלה שעולים בהוראת הרבנים שלהם, איך שנקרא לזה, הם עולים בשטח הרבה יותר גדול, וסומכים על הרדב"ז שאבן השתייה שם היה קודשי הקודשים. אנחנו מאוד מאוד מתנזרים מהעניין הזה. הסבא התנגד לזה בתוקף גדול, ואותו דבר גם אבא עליו השלום היה מתנגד לזה בצורה מאוד נחרצת. הוא היה מגדיר ואומר, אבא תמיד חיבד כל אדם בדעות שלו באשר הם. זאת אומרת, היה לו דעה, אבל הוא הבין שיש אנשים אחרים שאומרים דעה אחרת, וכיבד אותם עם הדעות שלהם באשר הם כמות שהם. בעניין הזה הייתה לו דעה נחרצת, שכל מי שאומר שאפשר לעלות להר הבית, זה גובל בהמערצות, בטיפשות, ודבר שהוא חסרון. מעשה שהיה כך היה, היה כולל אחד של בעלי תשובה, זה היה שאבא היה מלמד שם. אמרו לו התלמידים שבמשך השבוע ביום מסוים יגיע פלוני אלמוני, אדם תמיד חכם, להרצות להם כמה זה המקום שמותר לעלות להר הבית, עד איפה מותר ועד איפה אסור. אבא אמר, טוב שאמרתם לי, אני אגיע. אל תגידו לו שאני מגיע, אני מגיע. אותו הרב הגיע לדרוש, ואז אבא מגיע ובא ומתיישב לידו לשמוע את השיעור, ואז הרב מתחיל את השיעור שלו ומתחיל להסביר איך מותר לעלות להר הבית. ואז אבא, כל דבר שהוא אמר, פרח לו את זה מיד. בצורה כזאת, כל השיעור שלו התמסמס ולא היה כלא היה. אז אבא אמר לו, כאן התחלת, פה הפסקת. אתה לא ממשיך ללכת ולהחתיא את הרבים, וללכת ולעשות דבר כזה נגד רוב ככל הרבנים, ולשנות דברים ולומר שמותר לעלות להר הבית. כל זה על פי זה ממצאים
מפוקפקים, ועל מה ולמה, וביקש זאת מתכם ומוס חצריי, מלבד התקנה הגדולה שאמרו הרבנים, אפילו אם נמצא איזה מקום שמותר לעלות. לך תהיה אחראי ולומר, אני, אתה יודע, עלית, וגם עלית עם כל הדינים שצריך אחרי תבילה וכו'. איך אתה יכול לבוא ולומר לאחרים שאחרים רואים אותך, ולא בלי לשאול אותך, הם יעלו במקומות שאסור לעלות. אז מי ייקח את החובה הזו עליו? אנחנו קיים אלינו כל ישראל ערבים זה לזה. אנחנו צריכים לא לגרום מכשול חס ושלום לאחרים. ולכן הדבר אסור בהחלט לעלות להר הבית, לא בא בחשבון להקל בזה בשום אופן שבעולם. אלא אנחנו מחוץ להר הבית, ובעזרת השם נזכה ועבור משיח, ואז נוכל להיכנס כמו שצריך. מה שכן, הרב בנציון אבא שאול היה אומר, שאם חייל בצורך ביטחוני, שזה פיקוח נפש, נגזר עליו שהוא צריך להיות בכותל, בהר הבית, אז הוא צריך ללכת למקווה ולעשות את כל חוצצי תבילה, את כל הלכות תבילה שביורד היה סימן קוף צדיק ח', ויראה מישהו עומד על גביו איך הוא טובל, ואת כל הפרטים של התבילה כמו שצריך. דבר שני, הוא צריך לבוא מסופר ולא לבוא פרוע הראש למקדש. ודבר שלישי אומר שהוא צריך להשתדל להוציא ממנו כל בגד שהוא יכול. להשתדל שכל בגד שהוא יכול שהוא לא ילך איתו. אפילו לא תלית קטן. למה? כי יש לנו דין שחפצים טמאים אסור להכניס להר הבית. אז אפילו שהוא במצב ביטחוני והוא צריך לכנס, אוקיי, תכנס עם המדים, תכנס עם הנשק, אבל אתה לא יכול לכנס עם בגדים מיותרים. לכן, ברגע שהוא לובש בגדים מיותרים, זה חסרון גדול מאוד וזה הדבר אסור. עוד דבר שיש לנו פה, שאם החייל הזה נכנס לבית המקדש, אז אמרנו שהוא צריך לטבול ולא לכנס עם בגדים טמאים. הרב אלישיב עליו השלום, חידש חידוש גדול. יש לנו דין שקדושתו של הר הבית היא עולה עד הרקיעה והיא יורדת עד התהום. הקדושה שלו היא גדולה מאוד. ממילא, לא רק שאסור לנסוע עם מטוס מעל הר הבית, אלא גם אסור, אומר רב אלישיב, להטיס מטוס בלתי מאויש מעל גבי הר הבית, כמו מזלת. ולמה? בגלל שאתה מכניס לאוויר של הר הבית כלים טמאים. המטוס המזלת הזה הוא טמא, וממילא היות שהוא טמא, אתה מכניס כלי טמא לתוך המקדש, אפילו באוויר של הר הבית, וזה דבר שהוא חסרון. אז אם כן, אנחנו, מי שרואה את בית המקדש צריך לקרוא. מה הקריאה שצריך לקרוא מי שרואה את בית המקדש? זה, יש מחלוקת גדולה. הרב צ'יקוטינסקי הוא יחיד בדבר, והוא מחמיר מאוד, והוא אומר שצריך לקרוא כשרואים את...